יוספוש, אנחנו עוד מעט מגיעים. לבית המקדש? למושב של סבא גדליה. בטח בחווה שלו הכי כיף בעולם. וואו, זה פשוט קסום, אפילו יותר יפה מכל מה שחלמתי. וואי, ומה הדבר הזה עושה? זה נקרא פצפונית. וואו. רק תהיו זהירים ואל תיגעו במה שלא צריך לגעת. ברור. אוף, למה אני לא פוגע? התקרבתי קצת. אוי, עוד פעם התרחקתי. זה לא הולך. אז אני רואה שאתם ממשיכים לשחק וליהנות. בלי שום מחשבות על אהבת ישראל. הוא לחץ על כפתור במכונת הזמן, ופתאום נעלם. במבי הגיע לדור המבול. מה? המבול יתחיל בעוד 3 שעות בלבד, ובמבי לא יוכל לעלות לתיבת נוח. אבל הוא כל כך צדיק וטוב לב. כן, נכון. יש לו אהבת ישראל ממש ממש גדולה. יש לו אהבת ישראל גדולה, אבל היא לא מתוקנת. הוא לא עשה אותה בצורה הנכונה, ולכן הוא לא יוכל לעלות לתיבה ולהינצל מהמבול. אנחנו לא יכולים לחזור בלי במבי, זה לא שייך.